ערב טוב, נשים יקרות. בואו נברך קודם כל בסייעתא דשמיא שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, שיגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו גלעדי, במהרה ונמשיך דוד, אליהו הנביא זכור לטוב. היום זה היום ראש חודש סיוון, בשעה טובה, בנות יקרות. אני רוצה להזכיר לכם, השבת הזאת היא שבת במדבר. אנחנו פותחים חומש במדבר, כל מי שרוצה לראות שיעורי תורה על פרשת במדבר, בבקשה תיכנסו לרבנית איריס דאטקאם או לתורהאניטיים.קאם, ויש שם שיעורים על פרשת במדבר. בנות יקרות, היום אנחנו נדבר על חודש סיוון, אנחנו נדבר על שבועות, שזה ממש מוצאי שבת, אנחנו כבר נמצאים בשבועות בסייעתא דשמיא, מוצאי שבת הזה, אנחנו נדבר על שבועות. אני רוצה לומר לכם, לפני שאנחנו מתחילות, עוד הפעם להזכיר לכם, למה זה כל כך חשוב לענות אמן, בנות יקרות. כמו שיש למלאך, כמו שלנו יש גוף ונשמה, למלאך יש גם גוף ונשמה רוחניים. איך יוצרים את הגוף של המלאך? דרך המצווה שאנחנו עושים. אנחנו בשכל מבינים שצריך לעשות לקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא, דרך המצווה נוצר הגוף של המלאך, לבריאות. אבל הכוונה מאחורי המצווה יוצרת את הנשמה של המלאך. אם עשינו בלי כוונה, אז יצרנו מלאך לא שלם. יש לו גוף, אבל אין לו נשמה. אז לכן נשים יקרות, באחד השיעורים, כתוב כל ישראל צדיקים. ואחד השירים הקדוש ברוך הוא זיכרתי לתת לכם איך כולם צדיקים. יש כאלה שאנחנו יודעים שהם לא כל כך צדיקים, אז מה? אז איך הם כולם צדיקים? אבל אני אתן לכם רק טיפ קטן מתוך זה. זה אפילו אם יצרנו, בוא נגיד אדם צריך לתת תרומה, צדקה. ויש אחד שרוצה לתת ואין לו. ויש אחד שיש לו ולא כל כך רוצה לתת. ככל שיש יותר, יותר קשה לפתוח את היד. וככל שיש פחות, יותר קל לפתוח את היד, נשים יקרות. כי תחשבו שלתת צדקה מ-$1,000, נגיד לתת מעשר מזה זה $100, אבל לתת מ-$1,000,000, שזה כבר $100,000, זה כבר סכום אחר. אז נשים יקרות, אז מה, איך כל עם ישראל צדיקים? אז זה שיש לו ולא כל כך רוצה לתת, נשים יקרות, הוא נותן, עושה את המצווה, אבל זה לא מכל הלב. אז הוא יצר את הגוף של המלאך. וזה שאין לו ורוצה לתת, הכוונה שלו לתת יוצרת את הנשמה של המלאך, וככה ביחד הם משלימים מלאך שלם. אבל זה רק טיפ קטן, נשים יקרות. כל עניית אמן יוצרת מלאך. תסתכלו בנות יקרות, כל עניית אמן, כתוב במסכת ברכות. וזו המילה אמן. כתוב במסכת ברכות, אני ארשום את זה קצת יותר במרחש. כתוב במסכת ברכות, גדול העונה אמן יותר מהמברך. זה שעונה אמן יש לו יותר שכר רוחני מאשר זה שברך. איך זה יכול להיות? זה שברך אמר ברוך אתה השם, והתכוון לברכה, ומסיים אותה, ורק מי שענה מילה אחת, אמן. ויש לו יותר שכר מזה שאמר את הברכה? מאחר ועניית האמן כוללת שני שמות של הקדוש ברוך הוא. י' קי ו' קי. ואת שם הדנות של הקדוש ברוך הוא. אני רושמת הדנות ולא רושמת את השם המקוצר. יוד קי וו קי זה 26 בגימטריה, ושם הדנות, השם המקוצר, זה השם אדוני ברוך הוא, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בסדר? אז זה א' זה 1, ד' א' זה 1, ד' זה 4, נון זה 50, והיוד, לא רושמת פה את הכל, היוד זה 10, ביחד זה 65. 65 ועוד 26 זה 91. א' זה 1, מן זה 40, נון זה 50, 91. זה אמן, כולל שני שמות של הקדוש ברוך הוא. י' קי ו' קי ושם אדנות נשים יקרות. אז מי שברך אמר רק שם אחד של הקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם, אבל מי שענה אמן, הזכיר שני שמות של הקדוש ברוך הוא. אמרתי לכם, כל אמן יוצר מלאך. תסתכלו בנות. מן זה 40, למד זה 30, א' זה 1 וכף זה 20. כמה זה ביחד? 91. בדיוק כמו אמן, אתם רואים? מלאך זה 91. עכשיו אנחנו עשינו פה סעודת אמנים. כל השיעור זה לילו נשמת סבתא מלכה דינה, בת מרים והרב אברהם גדסי, עליה השלום, תהי שמותה צרורה בצרור החיים. והשיעור זה לילו נשמת בנות יקרות. דוקטור דונלד אדלר, עליו השלום, תהי נשמת צרור החיים, וזה לרפואה שלמה של יעקב משיח בן נעמי, בעזרת השם. עכשיו המלאך, מה עשינו בשביל ליצור את המלאך עכשיו בסעודת אמן עם בנות יקרות? אכלנו אוכל.
ספירה. אז המלאך זה אותיות של מאכל. מאכל, תסתכלו בנות יקרות. מלאך זה אותיות של מאכל. אתם רואים את המם? הנה מם והנה מם. אתם רואים את האלף? הנה אלף והנה אלף. אתם רואים את החף? הנה חף והנה חף, בנות יקרות. זה מאכל. מאכל זה גם 91. אז תסתכלו. לקחנו מאכל, ברחנו עליו. נכון? ענינו אמן, יצרנו מלאך. אתם רואים? עכשיו ברגע שיצרנו את המלאך, תסתכלו, זה מעגל, הכל 91. אז מה עשינו? אנחנו עכשיו ישוב בתוך סוכה. נכון, בסוכות אנחנו שוב בסוכה? למה בסוכות חיצונים לא יכולים לגעת בנו? כי זה סוכה. אתם רואים סוכה? סוכה, יש בה יוד קי וו קי, חף וו, חף זה 20, וו זה 6, זה 26. ויש בה, סמך זה 60, והי זה 5, ביחד 65, שם אדנות ושם יוד קי וו קי, 91. אז בנות יקרות, לכן כל כך חשוב לענות אמן, בנות יקרות. אנחנו יוצרים לנו הגנה. לכן זה חשוב לעשות סעודות אמנים. זה מזכה לא רק אותנו, את כל עם ישראל. ומכל הלב, ולא להתבזבז על דיבורי סרק, אלא ממש להתכוון לברכה. ברוך וברוך שמו, באמן, זה זכות מאוד גדולה. בזכות האמן, שונים הרשעים בגיהינום, הקדוש ברוך שולח את המרלך גבריאל, הוציא אותה בגיהינום. בזכות האמן הזה שהם עונים. אז תארו לכם כמה חשוב האמן, נשים יקרות. אז זה היה רק בקצרה, רק להזכיר לכם את כל הנושא של אמן. אבל עכשיו בואו אנחנו חוזרים בחזרה. אנחנו בחודש סיוון, וחודש סיוון זה ראשי תיבות של סוף יסורים ותחילת ניסים בסייעתא דשמיא במהרה בימינו, כן יהי רצון. אמן. זה סיוון, אז אנחנו מחכים בעזרת השם שלכולנו יהיה גאולה כללית ופרטית בעזרת השם. כל אחד בדיוק מה שהוא צריך בעזרת השם. ונזכה בביאת המשיח במהרה בימינו, אמן. עכשיו, איך קוראים לשבת? אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, שזכותו תגן עלינו. אמן. שבת שלפני פסח נקראת שבת הגדול. שבת שלפני פסח נקראת שבת הגדול. נכון, ואז עומד הרב, זה שבת הגדול, אנחנו קוראים את הפרשה לאליהו הנביא, בסייעתא דשמיא, שהוא יגיע בעזרת השם במהרה בימינו, אמן. הרב נותן דרשה על פסח ועל החוק של פסח ועל הנס הגדול שנעשה לעם ישראל בשבת הגדול. בנות יקרות, שבת שלפני יום הכיפורים, בין ראש השנה לכיפורים נקראת שבת תשובה, לשוב בתשובה בעזרת השם. בכדי שביום הכיפורים, נשים יקרות, ראש השנה נכתבנו בספרים, יש ספר חיים, ספר בינוניים וספר מיטה לא עלינו. אז כבר נכתבנו בראש השנה, ביום, אנחנו בשבת תשובה, חוזרים בתשובה, שהקדוש ברוך הוא יחתום אותנו בספר החיים. אמן. אבל רבי לוי יצחק מברדיצ'ה אומר, בשבת שלפני חג השבועות, שזה השבת הזאת, נקראת שבת דרך ארץ. שבת דרך ארץ, שזה מאוד יפה. למה שבת דרך ארץ? קדמה לתורה. דרך, נכון, דרך ארץ קדמה לתורה, אבל למה דרך ארץ? מאחר ונשים יקרות, אנחנו לומדות את פרקי אבות. מעשה אבות סימן לבנים לפני שבועות. וכי למה אנחנו עושים את זה? כי עם ישראל יצאו ממצרים, הייתה התערות הדלאלה, לא התערות הדלתתה. הם לא היו עוד מוכנים נפשית. אבל הכל היה מהר, עשו בדמי חיי, בדמי חיי, שני דמים על מנת לצאת, שני מצוות היו להם, כי הם היו ארון ואריה. ארון ואריה ממצוות, לא ארון ואריה מלבוש, אלא ממצוות, זה לבוש רוחני. מזה הם היו, אז נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות. אחד זה קורבן הפסח, לעשות אותו ולשים מהדם שלו על המשקופים, והשני זה לעשות מילה, כי אי אפשר לאכול מקורבן הפסח עם התערל. אז היה משה רבנו ואהרון מלו את כל עם ישראל, כי רק שבט לוי היה מהול במצרים. כל יתר השבטים לא היו מהולים. היה צריך למול את כל השבטים, תתארו לכם, את כל הגברים. כמה זמן עמדו בתור? נשים, קדוש ברוך הוא סידר את זה, אחת, שתיים. מלו את כל הגברים, ואז היה להם זכות לאכול מקורבן הפסח. אז זה שני דמים, לכן כתוב בדמי חיי, בדמי חיי. אז בנות יקרות, יצאו, היו בממתת שערי תומה. וכל יום שספרו ספירת העומר יצאו משער של חוסר טהרה לשער של טהרה. מה זאת אומרת? איזה טהרה? מה צריך לטהר? נשים יקרות לטהר את המידות.
את עצמנו, שיהיה לנו זכות להיקרא אדם. ראוי שהאדם ידמה לקונו. במה הוא ידמה לקונו? קונו זה הקדוש ברוך הוא, המקום. במה הוא ידמה לו? במידות שלו. כן, לחום וחסד. ערך אפיים וחסד באמת. נשים יקרות, כמה הקדוש ברוך הוא ערך אפיים איתנו, ואנחנו נדלקות בשנייה עם מי שמכיסה אותנו. בשנייה גם על הילדים, על הבעל, אחת, שתיים, אנחנו שופטות דנות מוציאות לפועל. נגמר. אבל הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו את זה. אנחנו קמים בבוקר, גם אם לא שמענו לו, ועוד לא חזרנו בתשובה, הוא מקים אותנו בבוקר, מספק לנו את כל הצרכים שלנו, דואג שנעבוד, דואג שנתחתן, דואג שיהיה לנו ילדים. תראו איזה ערך אפיים, איזה כמה סבלנות יש לנו, מי כל כמוך. נושא אבון ועוברת בתאבונות, שאתם זוכרים, אנחנו לומדים את אומר דבורה, תאבונות על הגב הוא נושא. הוא לוקח על עצמו, אומר למלאך המשחית שאנחנו יצרנו, אל תיגע בביתי, אל תיגע בבני, אני אכיל אותך, והוא יחזור בינתיים בתשובה. תתארו לכם איזה זכות זאת, בנות יקרות. הוא נושא על עצמו את האבון שלנו. ומה אנחנו עושים? אנחנו אחת, שתיים נדלקים, אחת, שתיים בוטחים, אחת, שתיים שפטנו, דנו והוצאנו לפועל. אני רוצה אז מה אנחנו, כל 50 יום אלה, 49 ימים אלה, אנחנו לומדים איך למתן את עצמנו, איך להיות ראויים להיקרא אדם. כי אם אנחנו בסייעת הדשמיה לא מתקנים את המידות שלנו, אז כל התורה שתגיד לכם, אדם שאין לו מידות טובות, אין לו תורה, גם נשב ללמוד תורה מהבוקר עד הלילה, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, אנחנו עמדנו את זה בתומר דבורה, אנחנו עדיין ממשיכים ללמוד תומר דבורה. 7 ימים בשבוע, כל החיים שלו. ברגע שאין לו מידות טובות, נשים יקרות, הוא העביר את כל התורה שלו לסית רחה, שום דבר לא נמצא אצלו. הוא רק לא רואה את זה בעיניים. אם הוא כועס, אם הוא רגזן, אם הוא נוציא לשון הרע לו עלינו, אם הוא בעל גאווה בנות יקרות. כל התורה שלו הולכת לסתרה אחר. כל מי שכועס, כתוב כל מיני גהינון שולטים בו. תארתי משמע! זאת אומרת שהכל הולך לצד השני. תדעו לכם, החוסר טהרה מתקיימת, הסתרה אחר מתקיימת רק בגללנו. מהמצוות שלנו. לשטן אין פה. אין לו פה. מי נותן לו את הפה? אנחנו. מרגע שהוצאנו לשון הרע אחד על השני, יש לו פה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אני עליהם מלמעלה, אני עליו מלמעלה, אתה עליו מלמטה. שלא נדע, אתם מבינים את המשמעות של זה? שלא נדע. בנות יקרות, לכן מה צריך? כל העניין, הרי למדנו את זה בתומר דבורה, במשנה תורה לרמב״ם, בהלכות דעות, אתם זוכרים? אומר הרמב״ם, וכתוב את זה בפרשת קדושים, כתוב לא תיקום ולא תיטור, תשימו לב, זה באותו פסוק, לא תיקום ולא תיטור, ואת עליך כמוך אני השם. אז אומר הרמב״ם, נשים יקרות, שכל התורה, כל המצוות, הם על מנת לעדן את הנפש, שיהיה לנו זכות להיקרא אדם. כי אם אין לי נפש עדינה, ואני לא הולכת בדרך של הקדוש ברוך הוא, וכשברגע שאני מעדנת את הנפש, הייתה לי מישהו שאמרה לי, אבל מה, כולם עוד לא עשו תיקון, אז מה? אברהם אבינו היה אחד. הוא הראשון שקם והודיע לכל העולם שיש אלוקות בעולם. יש ריבונו של עולם, יש בוס לעולם. וזה לא נמרוד. אלא זה הקדוש ברוך הוא. אז צריך אחד, פרח מייפה את עצמו, מייפה את הגן. קודם אני מתקנת את עצמי, ודרך התיקון העצמי שלי אני משמשת דוגמה לילדים שלי, לבעלי, לכל מי שנמצא סביבי. אני לא צריכה אפילו לדבר. בדור הזה אין תוכחות. זה לא עוזר. אומר רבי עקיבא שהוא לא יודע, זכותו תגן עלינו, שהוא לא יודע אם בדור הזה יש בכלל מישהו שיודע לתת תוכחה. עד כדי כך, ואין מקבלי תוכחות. אז מה עושים בדור שלא מקבלים תוכחה? גם הילדים, כמה שמעירים להם, זה נכנסים פה משם, עוד רבים, ולא מגיעים למחלוקת, ומחלוקת אסורה דאורייתא. אז מה עושים בנות יקרות? בכדי בדיוק מתפללים ומראים דוגמה אישית. אפשר להעיר כדרך אגב, אבל לא ישירות. אפשר להגיד באופן כללי, אבל לא לגעת ישירות. שזה אדם לא ממש מבין שמדברים אליו, אבל באופן כללי. והכל ברוח טובה ועם המון אהבה, בדור הזה רק באהבה. אין שום דרך אחרת, זה רק אהבה. וחלילה וחס הוא להקפיד. לכן נשים יקרות, אנחנו מכינים את עצמנו לקבל תורה בממד הר סיני, וזה כל שנה חוזר על עצמו. כל שנה יש לנו זכות לקבל את התורה, את כל 4 חלקים של התורת הפרדס. ויש גם מנהגים לשבועות, שיש אנשים שעושות חלות ולוקחות 4 רצועות כנגד הפרדס, נשים יקרות,
פרדס זה ארבע אותיות. תסתכלו, אז יש נשים שכנגד הפרדס עושות חלות עם ארבע רצועות בכדי שיסקו לפרדס, ויש כאלה שעושות עם שבע רצועות כנגד שבעה שבועות את החלות, ויש כנגד חמש, כנגד חמישה חומשי תורה בנות יקרות, יש הרבה וריאציות של זה בנות יקרות. אז אנחנו מכינות את עצמנו לקבל תורה במעמד הר סיני, כולנו מכינים את עצמנו. וחשוב מאוד ללכת למקווה, בנות יקרות. אז מי שיכולה ללכת שתלך, וחשוב, לפני שבועות, מחר ומחרתיים, בנות יקרות והגברים בטח צריכים ללכת למקווה, כי מכינים גם נפשית וגם גופנית את עצמנו. נכנסים, טובלים במקווה, יוצאים כבריאה חדשה. רק, אבל אסור לכעוס. אני רוצה להזכיר לכם, לא לכעוס, בנות יקרות. אז אנחנו מכינים את עצמנו, ולכן השבת שלפני שבועות, שהשבת הזאת קוראים פרק שישי של פרקי אבות נשים יקרות מהמשנה, נקראת השבת הזאת שבת דרך ארץ, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, וזו זכות מאוד גדולה. אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, חג השבועות, לפני חג השבועות, רציתי להגיד משהו. יום ראשון הזה היה היורצת של שמואל הנביא, וזה הכל מתקשר לשבועות, זה כ"ח באייר, זה כוח. למה? כי שמואל הנביא, נשים יקרות, הכתיר את דוד המלך. הוא לקח את השמן ושם על דוד המלך, כשהקדוש ברוך הוא שלח אותו אחרי שלקח את המלכות משאול המלך, שהיה צדיק, אבל לא קיים את מאמרו של הקדוש ברוך הוא למחות את המלך מעל פני, מעל פני האדמה. נשים יקרות, ולכן, בנות יקרות, קיבל דוד המלך את המלכות. אני רוצה לומר לכם, לכן היורצת של שמואל הנביא ממש נמצא לפני שבועות, בכ"ח באייר, בכוח באייר. יתר על כן, בנות יקרות, מי שכתב את מגילת רות היה שמואל הנביא. ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, גם כ"ח באייר הוא גם תחילת דגאולה. למה? כי זה יום ירושלים. ויום ירושלים זה תחילת הגאולה, כי הקדוש ברוך הוא התחיל לחבר נשים יקרות את ירושלים החדשה עם ירושלים העתיקה, החזיר לעם ישראל את ירושלים העתיקה. וזה דבר שנמצא בליבות של כל עם ישראל, כל יהודי באשר הוא יהודי, גם אם הוא לא שומר מצוות, ירושלים נמצאת חקוקה אצלו בתוך הלב. גם אם אפילו הוא לא מבין את זה, ברגע שהוא מגיע לכותל ומגיע לירושלים, אין כזה דבר שאין לו התרגשות בלב ופרפרים בתוך הלב. אין כזה דבר, בנות יקרות. אני רוצה לתת לכם, בנות יקרות, את המאמר של מות הגור, ואני רוצה להביא לכם סיפור. והסיפור הזה הופיע באלון של חב"ד. אני רוצה לתת לכם את הסיפור, משחרר הכותל. כתוב כאן, בנות יקרות, לפרוץ נשמעה פקודה. כתוב, הטנק נע מעט קדימה. אתם זוכרים, זה הצנחנים, 1967, מלחמת ששת הימים. יום רביעי כבר נמצאים החיילים בירושלים, נכנסים דרך השערים. הטנק נע מעט קדימה. כיוון את התותח. דרך אגב, יש כאן תמונה, לא כאן, איפה שמתי את זה? יש לי תמונה של אחד, יש איזו תמונה של החיילים כשנכנסו לתוך ירושלים, הצנחנים, ויש תמונה, והוא תמונה גם של אחד מהם היום, שזה מאוד מרגש לראות אותו היום ולראות אותו אז כשהם נכנסו החיילים. אז כתוב, הטנק נע מעט קדימה. כיוון את התותח וירה 20 פגזים, זה אחר זה לעבר שער האשפות הנעול. השער התפוצץ ברכב המשוריין הבא, ישב הכוח הפורץ של הצנחנים. דרוך לקראת הקרב הגדול על העיר העתיקה. בראש הכוח על העיר העתיקה. בראש הכוח עמד יורם זמוש, בוגר ישיבת מרכז הרב. ליבו הלם בפראות, האומנם חלומו מתגשם, תמיד שאף להיות צנחן. לחבריו בקיבוץ יבנה סיפק הסברים כאלה ואחרים, את המניע האמיתי נצר בליבו. אמר, בבוא העת, כאשר תגיע השעה לשחרר את ירושלים, תוטל המשימה מן הסתם ולצנחנים, והוא רוצה להיות שם ברגע הגדול. כל פנימי לחש לו שיום יבוא וילחם על עיר הקודש. מלחמת ששת הימים. המתקפה מתנהלת בכל החזיתות. הרמטכ"ל אומות הגור, נשים יקרות, מפקד הצנחנים. מצנן, ניגש יורם וחייליו התייצב מול שער האשפות. מות הגור, מפקד הצנחנים, מצנן את התלהבותו של יורם כשהוא מבקש לקבל את המשימה, הוא מבקש לקבל את המשימה להיות הראשון במתקפה, נשים יקרות.
אומר לו, עוד אין יודעים, הוא אומר לו, אנו ממתיתים להוראות. אבל בהינתן ההוראה אני מבקש שתיתן לי את הכותל המערבי ואת הר הבית, מפציר בו יורם במפקדו. בסדר, משיב מות הגור, אעשה כל מאמץ. במסירות נפש, במסירות נפש יוצאים הלוחמים לקרב על ירושלים. זה יום שני. הם נעים קדימה, שלושה ימים, למעלה מ-55 שעות, הם נלחמו בלי לישון. בלי לישון. הם נעים קדימה לעבר האויב המבוסר בעמדותיו. הלוחמים שועטים בין הסמטאות ומסתערים על גדרות התאי שחיקו את העיר. יורם זמוש מביט בחייליו ורואה בהם את גבורת הנשמה היהודית, הנלחמת באומץ לשחרר את המקומות הקדושים ביותר אחרי אלפי שנים. הלוחמים מודעים לגודל המשימה מוטלת על כתפיהם, חללים רבים גובה המערכה, החיילים אינם מהססים להשליך את חייהם מנגד. איזה קידוש הנשימה עם זה. איזה חיילים יש לקדוש ברוך הוא. אחת ההתקלויות הקשות מתרחשת סמוך לקבר שמעון הצדיק. יורם ואנשיו נחשפים לירי מעמדה מבוצרת ומצמדים אל קירות הבתים בתקווה להשיג מחסה. יורם משליך רימונים לעבר העמדה הירדנית ולאחר מכן מזנק לתוכה ויורה מנשקו האישי. אני רוצה להסביר לכם, הירדנים היו שמים את הזבל ליד הכותל המערבי. זה המקום של הזבל שלהם. אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, שתדעו, בנות יקרות, שעם ישראל, הכותל המערבי בבית המקדש מקודש אך ורק לעם ישראל. הערבים, נשים המוסלמים, המקום המקודש למוסלמים זה מכה, ולא לא, לא בית המקדש, לא הכותל המערבי, נשים יקרות. וזה מצוין, וזה מצוין, גם בקוראן זה לא רשום. המקום היחיד שמקודש במקום הזה זה לעם ישראל. עם ישראל קיבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא זה שברא את העולם. אז איתו אין ויכוח בכלל. ולא רק זה, עכשיו קראנו בפרשת בחוקותיי, ושם כתוב בפירוש שכל עם שיכבוש, גם כשהקדוש ברוך הוא יוציא את עם ישראל לגלות, כל עם שיהיה בארץ ישראל, האדמה לא תצמיח לו כלום. ותסתכלו, כל מקום שארץ ישראל זה נעים ממנו, הופך להיות שממה. כל מקום הופך להיות שממה. כי זה הבטחה, תסתכלו פרשת בחוקותיי, הבטחה מאת השם יתברך. זה החסד שלו איתנו. אין עם שיכול להפריח את השממה בארץ ישראל מלבד עם ישראל. למה? כי עם ישראל יודע, וכל נשמה, גם הגויים יודעים את זה, רק שהם לא יודעים לפרש את זה לעצמם. אבל כל נשמה יודעת שכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא מעל בית המקדש התחתון. איפה שהיה בית המקדש, בדיוק מעליו יש בית המקדש השלישי וכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. תבינו, ארץ ישראל מקודשת. לכן העין, כתוב פרשת עקב, העין של הקדוש ברוך הוא צופה על ארץ ישראל מתחילת השנה עד אחריתה, אנשים יקרות. עד כדי כך, אנחנו חוזרים ליורם והוא מספר ככה. העמדה של הירדנים חוסלה, הם ממשיכים ליעד הבא, עד יום רביעי ב-9 בבוקר נכבשים עוד ועוד יעדים בדרך אל המטרה. ואז ב-9 וחצי בבוקר נשמעה פקודה, העיר העתיקה. עכשיו קיבלו פקודה לכבוש את העיר העתיקה. הלוחמים הביטו בחומות העיר העתיקה, מה מסתתר מאחורי האבנים העתיקות? יורם נכנס ראשון בשער ואחריו אנשי הפלוגה שצעדו רגלי. ומאחריהם החטיבה כולה. יורם שלח כוח מאנשיו לטהר בעזרת רימונים את הצלפים שממוקמים על החומה. הללו גילו כי הירדנים פשוט ברחו כל עוד רוחם בם. יורם החל למלמל את תפילת הדרך. המילים ותגיענו למחוס חפצנו לחיים ולשלום קיבלו בעיניו משמעות עמוקה היסטורית. הקרב נמשך, עוד סמטה, עוד רחוב, ולפתע נפערו עיניו את אדמה. הוא ראה לנגד עיניו את הכותל המערבי, דממה שררה מסביב, לבדו עמד לרגלי שריד בית המקדש, נפעם ונרגש, לרגע שכח שהוא שרוי בלהט קרב. הוא התקרב אל הכותל בחרדת קודש, ואת את הושיט אצבע ונגע באבנים הקדושות. מוקסם הביט בכותל המתנשא מעליו בהוד קדומים, עיניו התמלאו דמעות, ידו נשלחה כמו מעלה על הנרתיק התפילין שנשא איתו, הוא פעל כמי ששרוי בחלום. במהירות הניח את התפילין, קרא שמע ישראל, והוסיף להתפלל תפילת העמידה. עדיין איש מחייליו לא הגיע.
הוא עמד לבדו, התייחד עם הכותל המערבי, 10 דקות תמימות עמד שם. היהודי הראשון מאז מלחמת השח, מלחמת העצמאות, ולירושלים עירך ברחמים תשוב, רחשו שפתיו, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. פתאום בבחת אחת התפרצו הרגשות, בכי אז טלטל את גופו של הצנחן הקשוח. הוא עמד בגאה בבכי שמעורבים בשמחה וגעגועים. צרור יריות ניתק אותו בבת אחת מתחושת ההתעלות שאפפה אותו. בן רגע שב להיות לוחם דרוך. סגנו בא אליו בריצה, יורם מיהר לחלוץ את התפילין, הוא נשא את עיניו ולהפתעתו גילה מולו ברחבת הכותל 4 ערבים. וואו. עומדים ומתבוננים בו בעיניים קרועות מתאדמה ומאימה. אתם זוכרים? ויראו ממכה, התפילין. הרימו ידיים קרא לעברם בערבית. הצמדו לקיר, הערבים צייתו בהכנעה ואפשרו ללוחמים לעשות בדיקה עליהם. יורם מתבונן סביבו, לפתע זיהה כתובת חרוטה באבן מעל ראשם של הערבים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. איזה יפה. בואו נגיד את זה ביחד. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אני רוצה להביא לכם עוד עדות אחת, בנות יקרות. עוד עדות אחת, כתוב, אני זוכר בחיוך איך חיפשנו אותו, את הכותל, עוד צנחן שהעיד על מה שקרה. רצנו שם חבורת חיילים מתנשפים, טועים ברחבי הרבית, מחפשים קיר אבן ענק. קדימה, קדימה, עוברים את שער המוגרבים, נדחקים, ממהרים, ולפתע נעצרנו כהלומי רעם. לנגד עינינו הוא עמד, אפור וגדול, שקט ועצור, הכותל. לאט לאט הסתחלתי להתקרב אל הכותל. התקרבתי אליו שליח של אבא וסבא ואבא של סבא ושל כל הדורות מכל הגלויות שלא זכו לכך ולכן שלחו אותי לכאן, אני השליח שלהם. מישהו אמר שם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה ולא יכולתי לומר אמן. רק שמתי ידי על האבן והדמעות שירדו מעיניי לא היו שלי. דמעות של עם ישראל הן היו, דמעות של תקווה ותפילות וניגוני חסידים וריקודים יהודיים, דמעות שצרפו ושרפו את האבן האפורה והכבדה. נשים יקרות, מה ביטו הדמעות? סמטאות צרות מבואות מזוהמים, זבל ליד פתחי החנויות הסגורות, זה מה ששיעור הירדנים, זה מה שהם עשו בזה. אך אנו, כמו שהם בער הבית, הם משחקים כדורגל. בנות, זה ממש צביעות, אבל בקנה מידה מאוד גדול. אך אנו איננו שמים ליבנו לכל אלה, אנו מגבירים את צעדנו, אנו כמעט רצים. מעולם לא ראיתים, אחו לי כמכר ותיק שאין לטעות בו, ואני יורד למטה, מתקרב לעבר הכותל, מושיט יד לקראת אבני הגזית הגדולות. אך היד חוששת לגעת בהן וחוזרת כולומת שבה אני עוצם עיניים, הוא מתקרב בצעד קטן, איתי הוא מהסס, הוא מגיש שפתיי אל הכותל, ועם מגע השפתיים ניתן פורקן לרגשות. העיניים זולגות מאות, חייל עברי במדינת ישראל נושק את ההיסטוריה בשפתיו, עבר, הווה ועתיד בנשיקה אחת, הגוף נצמד לתורי האבן, הפנים מכונסים לנקיקי הנבחים, בידיים נדחקות פנימה, חייל לידי ממלמל כמלוא מאמין, אנחנו ליד הכותל, ליד הכותל, ירושלים שלנו. בואו נגיד ביחד, עכשיו בכל רם, ירושלים שלנו, במהרה בימינו, אמן. בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, נשים יקרות, כתוב שאחד הפתחים של ירושלים, בנות, כתוב שאחד הפתחים של ירושלים, אחד השערים יהיה בדמשק. אז אני רוצה להגיד לכם שפשוט הקדוש ברוך הוא מכין את, אתם רואים, הוא מסדר את העניינים לבד. פשוט מפנש, את מסדר את כל העניינים, אנחנו לא צריכים לעשות כלום, רק להתפלל. בעזרת השם, אנחנו רק צריכים להתפלל, והקדוש ברוך הוא עושה לבד. רק ללמד זכות אחד על השני, והכל נעשה לבד. עכשיו בנות יקרות, אנחנו עוברות בנות יקרות לשבועות בסייעתא דשמיא. אני רוצה לומר לכן, נשים יקרות, יש לשבועות מספר שמות. אחד השמות זה חג השבועות. שבועות מלשון שבועות. 7 שבועות אנחנו סופרים, לכן זה שבועות. אומר המדרש, זה גם חג שבועות. במקום בקמץ, השין בקמץ,
השין תהיה בשבא. למה? מאחר ובחג השבועות, ביום מתן תורה, כי עם ישראל נשבע לקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע בנות יקרות, והקדוש ברוך הוא נשבע לעם ישראל, שגם אם יחטאו, והייתם לי סגולה מכל העמים, לעולם. לעולם עם ישראל, בני בכורי ישראל, לעולמי עולמים. לכן השבועה מתקיימת משני הצדדים, נשים יקרות. וכשאמר הקדוש ברוך הוא, והייתם לי סגולה מכל העמים, הוא בעצם נשא את עם ישראל, זה שידוכים, זה ירוסים לעם ישראל. למה? כי איך אדם, איך אתן מקדש את ההיקלה? הוא אומר לה, אומר לה, הרי את מקודשת לי בית הבת זו. לי, מה זאת אומרת לי? זה האות, האות למד היא הכי גבוהה באלף בית. והיא מורכבת מחף, שזה 20, ובב, שזה 6, ביחד 26, יוד קי, בב קי, שם השם. והאות יוד זה האות הקטנה, הכי קטנה, באלף בית. יוד הכוונה היא, אתם מעט שבעמים. אנחנו עם קטן. יוד זה 10 הדיברות, נשים יקרות, 10 דיברות. יוד זה 10 מאמרות, נשים יקרות, 10 ימי תשובה. 10 ימי תשובה, בנות יקרות. זה יוד, נשים יקרות. אז לשים לב, בסייעתא דשמיא זה עם ישראל. לכן, לי זה מילת הקידושין. אם החתן לא אומר, הרי את מקודשת לי, הוא אומר, הרי את מקודשת בטבעת זו, היא לא מקודשת. הוא חייב לומר את מילת הקידושין וזה לי. לכן, בנשים יקרות בערב שבועות, אחרי שאנחנו, כשמתחילים לקרות, אתה עוד מעט נגיע לזה, תזכירו לי, אני אדבר שנגיע לתיקון שבועות. אנחנו נגיד לכם, בסייעתא דשמיא איזה סגולות יש בזה. אז אנחנו עם חג שבועות או חג שבועות. חג ביקורים, נשים יקרות, שבועות, זה נקרא גם חג הביקורים. למה? כי זה תיקון, אומר האריז"ל, לחטא המרגלים. מאחר ברגע מרגלים, ואני אתן לכם את דברי האריז"ל, בסייעתא דשמיא, כתוב כך. שנייה. אומר כך האריז"ל, כתוב, מצוות ביקורים מהווה תיקון לחטא הקדמון של המרגלים. הללו הוציאו דיבה לארץ במטרה להמיסה על בני ישראל, ואילו מצוות ביקורים ניתנה לישראל כדי לעורר בהם את חיבת הארץ. משום כך נוהגת מצווה זו רק בשבעת מיני הפרות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. איזה שבעה? חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, זית ודבש. אלה שבעה. ואז מגיע, איך מתבצעת מצוות הביקורים? העיקר בשדה שלו, כשהוא רואה שיצאה התאנה הראשונה, הגפן הראשון, לוקח גמי וקושר את זה ולא נוגע בזה באוכל, למרות שיש לו תאווה לאכול, כי זה הפרי הראשון. אלא עוצר את עצמו ומכין את הביקורים מכל הפירות של שבעת המינים, נשים יקרות, ועם זה עם סלסלה הוא הולך לבית המקדש. ואז הוא קורא מקרא ביקורים שנמצא ב-11 פרקים בפרשת כי תבוא. בפרשת כי תבוא יש בה 98 לא עלינו כללות. אבל בתחילת פרשת כי תבוא יש את מקרא ביקורים, את פרשת הביקורים, בתחילת פרשת כי תבוא. ונשים יקרות, אומר בעל ספר החינוק, אומר כך על פרשת הביקורים. הוא אומר כך, בנות יקרות, משורשי המצווה, לפי שהאדם מעורר מחשבותיו ומצייר בליבו האמת בכוח דברי פיו. כי ברגע שהוא קורא מקרא ביקורים, ויש שם הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, ויש שם תיאור איך הקדוש ברוך הוא הציל את יעקב מלבן, ואיך הציל את עם ישראל ממצרים, נשים יקרות, ואחר כך יש תודה רבה לקדוש ברוך הוא, מסיים את זה, כשהוא אומר, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם. זאת אומרת, בפיו הוא בעצם מוקיר טובה לקדוש ברוך הוא. על כן בהיטיב אליו השם ובברכו אותו ואת אדמתו לעשות פירות, וזכה להביאם לבית אלוקינו. ראוי לו לעורר ליבו בדברי פיו ולחשוב כי הכל הגיע אליו מאת אדון עולם. ויספר חסדיו יתברך עלינו ועל כל עם ישראל דרך כלל. ועל כן מתחיל בעניין יעקב אבינו שחלצו האל מיד לבן. בעניין עבודת המצרים בנו והצילנו הוא ברוך הוא מידם. ואחר השבח מבקש מפניו להתמיד הברכה עליו ומתאוך התעוררות נפשו בשבח השם ובטובו זוכה ומתברך. עכשיו תקשיבו למה זה מאוד חשוב. זה מאוד מאוד חשוב, זה ממש סגולה. לאה, אחרי שילדה את יהודה, היא הודתה לקדוש ברוך הוא.
ונעצרה מללדת. נשמע מאוד מוזר. אם היא הודתה לו, למה נעצרה מללדת? ונתנה לו את זלפה אחר כך. זה לא נשמע אפילו הגיוני. היא אמרה תודה רבה לקדוש ברוך הוא. זה אמור לעבוד. מודים לקדוש ברוך הוא, יש כניעה, ענווה, איך יכול להיות שנעצרה מילודה? מה עשתה רחל? הודתה לקדוש ברוך הוא על בנימין ואמרה ויוסף לי, ותוסיף לי וביקשה לעתיד. זאת אומרת, לומדים מכאן, ואתם אומרים במקרא ביקורים אותו דבר, צריך להודות, להודות על העבר ולבקש על העתיד. תקשיבו טוב, אם חלילה מישהו חולה והקדוש ברוך הוא הבריא אותו, אז להגיד תודה רבה הקדוש ברוך הוא על הרפואה שנתת לי, ועכשיו תתמיד את הרפואה שלי. הרפואה שלי מגיעה ממך כי אתה רופא הרופאים. אתה זה זה שנותן את הרעיון הרופא בראש איך להציל בן אדם. לכן שולח את המלאך רפאל, ליד הרופאים נמצא מלאך רפאל. ככל שהרופא יותר טוב, יש מלאך רפאל יותר טוב עומד לידו, נשים יקרות. לכן נשים יקרות, להודות על העבר ולבקש על העתיד. לומדים את זה ממקרא ביקורים ומלאה ורחל. לא לשכוח לבקש, זה ממש סגולה לבקש על העתיד, בנות יקרות. אנחנו ממשיכות, נשים יקרות, לעצרת. שם נוסף של החג, אני אתן לכם קצת מכל דבר, שם נוסף של החג זה עצרת. ולמה עצרת? כי אומרים חז"ל שאנחנו ממשילים את זה, בנות יקרות, לסוכות. תראו, בסוכות, בנות יקרות, יש שבעה ימים, סוכות יש שבעה ימים, ואחר כך היום השמיני נקרא שמיני עצרת. נכון? הקדוש ברוך הוא עוצר, קשה לו להיפרד מבנם, כי הוא כל הזמן היו מאוחדים בשמחה של חג, הוא רוצה שישארו עוד קצת וישארו בייחוד, והיו בבחינת ואיך אנשם ישראל, בבחינת איש אחד, בלב אחד. אז הסתכלו בנות יקרות, שמיני עצרת, מפסח עד שבועות, יש שבעה שבועות, בדיוק במקביל לשבעה ימים של סוכות. השבועות זה כמו שמיני עצרת, לכן היא נקראת עצרת. זה שבועות. שבעה שבועות, ובשבועות זה שמיני עצרת. בנות יקרות, השם השלישי, השם הרביעי, זה חג מתן תורה, כי בסייעתא דשמיא, אחרי שהכנו את עצמנו, אנחנו בסייעתא דשמיא מקבלים תורה במעמד הר סיני. שנזכה כולנו להיות כלי הקיבול של התורה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים שיש תיקון ליל שבועות, ולמה נהוג לעשות תיקון ליל שבועות? כי בנות יקרות, מאחר ואחרי שלושת ימי ההגבלה, שהקדוש ברוך הוא אמר לגברים לא להתקרב לנשים ולנשים לא להתקרב לגברים, על מנת שיתנקו ויתארו את עצמם וילכו למקווה, בנות יקרות, מיד אחרי זה צריכים כולם להתעורר בבוקר, ולקבל את הקדוש ברוך הוא, לשמוע את עשרת הדיברות. אבל כתוב ויצא משה, ויוצא משה את העם לקראת האלוקים מן המחנה. זאת אומרת שהיה צריך משה רבנו לצעוק ולהעיר את כולם, הם לא קמו. הם לא קמו בבוקר השלישי. אז הוא צעק להקים אותם. ולכן בשביל לתקן את זה, תראו מה עובד היצר הרע. על מנת לתקן את זה, בנות יקרות, מה עשו חז"ל? אמרו שצריך לעשות תיקון ליל שבועות. ואז יושבים הגברים וקוראים, יש שם מכל התנ"ך והמשנה נשים יקרות, קוראים תיקון ליל שבועות כל הלילה, ואז זה הגברים עושים, הנשים קוראות תהילים, בנות יקרות. ולא צריכות להישאר ערות כל הלילה, כי יש לנו גם ילדים לטפל בהם יום למחרת. לכן נשים לא מחויבות להישאר כל הלילה, הן רק יושבות, קוראות תהילים, והגברים צריכים לקרוא כל הלילה, להגיד שחרית בסייעתא דשמיא, ואז הם חוזרים הביתה לישון. אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, קוראים מגילת רות בסייעתא דשמיא בשבועות. יש לנו חמש מגילות, בנות יקרות, בשבועות קוראים מגילת רות. זה המגילות. בפסח קוראים את שיר השירים. בסוכות קוראים את קהלת. בפורים קוראים את מגילת אסתר. ובתשעה באב קוראים את מגילת איכה. אלה חמש המגילות שפזורות על כל השנה. זה על פי שולחן ערוך, בנות יקרות. ככה מחולקות המגילות על כל השנה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, למה קוראים מגילת רות? כי יום הולדתו ויום פטירתו של דוד המלך היה בשבועות.
הוא צאצא של רות המואביה, לכן קוראים מגילת רות. יתרה על כן, במגילת רות אנחנו יודעים שזכות לדוד המלך להיכנס ולהיות חלק מכלל ישראל. כי השאלה כתוב שמואבי ועמוני לא מתקבלים בתוך עם ישראל, אין להם חלק בעם ישראל. נשים לא יבואו בקהל השם נשים יקרות. אז אני רוצה לומר לכם, מבית דינו של שמואל הנביא, אני אתן לכם את זה רק בקצת, נתתי את זה שיעורים בסייעתא דשמיא, תסתכלו באינטרנט בעזרת השם, אתם תראו את השיעורים על שבועות. לכן, מאחר ושמואל הנביא הוא זה שאמר מואבי ולא מואביה ועמוני ולא עמונית, לכן נשים יקרות, אנחנו קוראים מגילת רות בשבועות. אני רוצה להמשיך ולומר, מרות המואביה אנחנו לומדים בסייעתא דשמיא את כל ההלכות של גיור גרים. ולמה? כי היא אמרה אל נעמי שהייתה חמותה, כי אל אשר תלכי אלך ובאשר תלין יעלין, עמך עמי ואלוקייך אלוקיי, וזה גיורת צדק. זאת גיורת צדק, נשים יקרות. וגם היום אתם תראו שיש הרבה מתגיירים גיור אורתודוקסי. גיור כהלכה, נשים יקרות. ויש מישהו שפנתה אליי שרוצה להתגייר, ושאלת אותה בשביל מה את רוצה להתגייר? את לא רואה איזה אנטישמיות יש בעולם נגד יהודים? ובכל זאת היא רוצה להתגייר? אני רוצה להסביר לכם למה. כי עכשיו באחרית הימים הקדוש ברוך הוא אוסף את כל הנשמות היקרות בחזרה. לכן אתם רואים תנועה גדולה של חזרה בתשובה, ותנועה גדולה של בעלי תשובה, שגם אנשים ששומרי מצוות פתאום ערים לעשות תשובה על הלשון, על הגאווה, על החיפוש של הכבוד, נשים יקרות. ואתם רואים התעוררות של תשובה. למה? כי כשלא עלינו יתחיל כל הבלגן, אז אין גיור יותר, ואין גם תשובה יותר. נגמר. אז מי שזכה, זכה. לכן חזור יום לפני מתחתך. זאת אומרת, חזור היום. אנחנו לא יודעים מתי אנחנו יוצאים מהעולם. אז היום צריך לחזור בתשובה. בנות יקרות, אני ממשיכה. מה עוד מיוחד? נסתכל על רות, איך אנחנו יודעים שהיא גיורת וקיבלה על עצמה את כל המצוות. ר' זה 200 בגימטריה, ת' זה 400, ו' זה 6, כמה זה ביחד? 606. אבל עם 7 מצוות מוח שכבר היו לה לפני שהתגיירה, זה 613 תרי"ג מצוות שקיבלה על עצמה. רות הגיורת, נשים יקרות, גיורת צדק. יש מנהג של מאכלי חלב, נשים יקרות, בחג השבועות. לא דיברנו על הסגולות. בערב שבועות, בנות יקרות, בלילה, אחרי שעשינו, זה מוצאי שבת השנה, אחרי שעשינו קידוש, אנחנו שומעות לקרוא תהילים. מאחר והקדוש ברוך הוא, כשריפה את כל עם ישראל שעמדו מסביב להר סיני, היא הסגולה של רפואה אמיתית ממש. כי הקדוש ברוך הוא ריפא את כל החולים של עם ישראל. כל מי שעמד היה שלם. גם אם היה קיטה, היה לו רגל. הכל היה, השלים הכל הקדוש ברוך הוא. לכן נשים יקרות סגולה להתפלל לרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. יתרה על כן, הקדוש ברוך הוא יזדבג לעם ישראל, לכנסת ישראל, וירס לעצמו את עם ישראל. לכן נשים יקרות, זה סגולה לזיווגים, לברך את כולם בזיווגים. אתם קוראות תהילום לפני זה לברך את כולם. להגיד שהתהילים האלה זה לרפואה שלמה, לזיווגים. זה הרבה קיימה דור ישרים מבורך, נשים יקרות, לילדים. למה? כי כל הדורות עמדו שם במעמד הר סיני. כל התינוקות בבטן וכל התורות שעתידים לצאת מהגברים. אתם יודעים שרק הזכר לגבר, יש את כל, במוח יש את כל הדורות העתידים לצאת ממנו. לכן זה כל כך חמור, שפיכת זרע לבטלה. כי שופך זרע לבטלה, אני יכולה למחוק? שופך זרע לבטלה גורם לעצמו שיברח ממנו המזל שלו. שופך זרע לבטלה גורם, זה לא רגל, זה גורם לזה שכל המזל שלו בסייעתא דשמיא יברח ממנו. לכן נשים יקרות, אדם צריך להיזהר מאוד בזה, בנות יקרות, ולזכור שהזרע, בנות יקרות, כולל, זה כמו, זה נקרא תו גנטי, כולל את כל הדורות שצריכים לצאת מאותו אדם. לכן כל כך חשוב לבנות יקרות לשמור טהרת המשפחה ולדאוג לחתן את הבנים ואת הבנות כשהם צעירים.
ממש לדאוג, כי ככה הם גודלים ביחד, וככה יש גם יותר שלום בית. ממש לחתם אותם כשהם צעירים, כי ככל שאדם מתבגר, יותר קשה לו, הוא הופך יותר בריאן, העיניים נפתחות לו יותר, ואז הרבה יותר קשה לחתן אותו. אז נשים יקרות, נכון שהכל בידי שמיים, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, תעשו השתדלות בסייעתא דשמיא, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעזור לכם. ושופך זרע לבטלה, או מטיל זרע לבטנה, הראשי תיבות, נשים יקרות, זה מזל. אתם רואים? מזל. וכרגע זה, אתם יודעים מה המזל של הנשים? אתם יודעים מה המזל של הנשים? תסתכלו. אני רוצה להראות לכם ממה מגיע המזל של הנשים. פה מעבים את המזל. מזל של נשים, מפרק ממהי בתהילים, כתוב כל כבודה בת מלך פנימה. בת מלך פנימה. ממשבצות. זהב לבושה. תסתכלו. משבצות זהב לבושה. איך יש לאישה מזל? לבושה. איך יש לנשים? אז כתוב כל כבודה בת מלך פנימה, בנות יקרות. זה צניעות, כל זה זה צניעות, צניעות. זאת אומרת שתהיה צנועה אישה. ממשבצות, זהב, לבושה זה מזל. המזל שלה זה דרך הצניעות שלה. אז הקדוש ברוך הוא מלביש אותה מחצלות זהב. הצניעות של האישה מלבישה אותה בלבושים רוחניים ונותנת לה ברכה והצלחה. זה הצניעות של האישה. ושלא תחשבו, נשים, אני כבר אמרתי את זה פעם, בבית צריך להיות יפה לבעלים. בבית אנחנו צריכות לראות טוב בשביל הבעל כשהוא חוזר מהעבודה. בבית. לא להיות בחוץ בבית אטרקציה לכל הגברים שמסתכלים, כי זה לא עלינו אבון. אלא דווקא בבית להיות יפה. בדיוק הפוך ממה שקורה היום. תקשיבו טוב, בבית אנחנו כמו סמרטוט, ובחוץ אנחנו דוגמניות. זה בדיוק הפוך. כל כבודה בת מלך פנימה לבעלה בבית. זה הכבוד של בת מלך. בחוץ היא יוצאת צנועה ולא בולטת, שלא יסתכלו עליו, ולא עם איפור שהוא בולט מאוד בפנים, נשים יקרות, ולא עם שיער גלוי כשנשואה ברושה או אלמנה, ואם היא רווקה שהשיער שלה יהיה קלוע ולא יהיה חשוף, נשים יקרות, כי זה ההלכות בשולחן ערוך על צניעות, בכדי שלא תגרום למישהו להוציא זרע לבטלה. או לחשוב אם אשתו יגיע הביתה והתייחד עם אשתו אחרי שחזרה מהמקווה ויש לו את הדמות שלה בראש, הכניס עבודה זרה לקודש הקודשים. כי ברגע שגבר, שהבעל מתייחד עם אשתו כשחזרה מהמקווה או בכל יתר הפעמים נשים יקרות, יש חיבור של קודש בריחו ושכנתה של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל. ולכן אם הבעל חוזר עם איזה דמיון של אישה אחרת, הוא מכניס עבודה זרה לקודש הקודשים. אז איך אנחנו מתנהגות? כל השכר של האישה, כל השכר הרוחני שלנו, זה בכל כבודה בת מלך פנימה. והיא מקבלת מזל, משבצות זהב לבושה, בנות יקרות. לא לשכוח את זה. אז בואו אנחנו נחזור לכן, בשבועות אנחנו מתפללים על רפואה שלמה, זיווגים, זרע בר קיימה, מתיר אסורים, כי הוציא הקדוש ברוך הוא ממצרים את עם ישראל, אז לבקש מתיר אסורים לכולם. אם לא עלינו הולכים ילדים עם גויים, או לא עלינו נמצאים בכלא, או לא, כל דבר. או אלמנות, או סליחה, לא אלמנות, עגונות ועגונים בסייעתא דשמיא, מתיר אסורים. מתי היא שואלת מתי? בלילה ושבועות בלילה. בלילה, כן, ואפשר גם ביום שבועות עצמו, אבל נתחיל בלילה, כשקוראים תהילים בעזרת השם. דבר נוסף, בנות יקרות, בפרנסה כמובן, כי הקדוש ברוך הוא סיפק פרנסה לעם ישראל במדבר, את המן ובערה של מרים. אז בנות יקרות, בבקשה לברך גם לפרנסה את כל עם ישראל, רוחנית וגשמית. מאכלי חלב, ובזה אנחנו נסיים להיום. בנות יקרות, כתוב בשיר השירים, מאיפה מגיע מנהג? דבש וחלב תחת לשונך. לכן התורה משולה לדבש וחלב. אנחנו מקבלים תורה בשבועות, והמנהג הוא לאכול דברי חלב. דבר נוסף כתוב בחומש במדבר, כתוב בהקריבכם מנחה חדשה להשם ראשי תיבות בשבועותיכם, חדשה להשם בשבועותיכם חלב.
דבר נוסף, חלב בנות יקרות. אני רוצה לומר לכם, חלב, כבר אמר שיר השירים, דבש וחלב תחת לשונך. אבל חלב בגימטריה, ח' זה 8, ב' זה 2, ל' זה 30, זה 40, 40 יום, שעלה משה רבינו, 40 יום ו-40 לילה, שעלה לקבל במעמד הר סיני את התורה, נשים יקרות. לכן אוכלים מחלי חלב. עכשיו מתי אוכלים? זה מנהג. כתוב בשולחן ערוך, שיום טוב, קודם כל מה ההבדל בין יום טוב לשבת? זה אוכל נפש. אז לא לשכוח להדליק נר ביום שישי, נשים יקרות, לפני שמדליקים את הנרות של שבת. כי אחר כך צריך להעביר מנר לנר בשביל להדליק נרות של יום טוב. ולהדליק גם ביום שישי נרות לדוד המלך ולבעל שם טוב. שהיורצת שלו זה גם כן שבועות. נר נשמה או נר רגיל? את יכולה נר רגיל או נר נשמה, מה שאת רוצה זה בסדר. בנות לבעל שם טוב ודוד המלך. נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, אומר השולחן ערוך, בסייעתא דשמיא, שאיך קודם כל בשבת יש 3 סעודות, במוצאי שבת עוד 1 זה 4 סעודות, אבל ביום טוב יש רק 2 סעודות. עכשיו אני רוצה לומר לכם, איך מכבדים חג? השמחת חג בשולחן ערוך כתוב שצריך לשמח את זה בבשר ויין. אז בערב חג של שבועות אוכלים בשר ויין. אז מתי אוכלים את החלבי? זה עניין של מנהג, ביום, בדיוק. אוכלים ביום, אבל עדיין הסעודה צריכה להיות אחר כך בשרית. אז אוכלים אך בבוקר, אחרי שמסיימים שחרית, אוכלים דברי חלב, והרבה חסידים אחרי זה מחכים שעה, ואז אוכלים בשר ויין. זה המנהג. אני רק מזכירה לכם. כן, כן, קודם קידוש, ברור, עושים קודם קידוש ואחר כך אוכלים. ואחר כך מחכים שעה, שוטפים את הפה ואוכלים בשר ויין, בנות יקרות. שנייה מתוקה. אנחנו אצלנו הם מגיעים לבית כנסת ישר קידוש ולישון. כי הם אוכלים בבית כנסת. כן, הם אוכלים לישון ואחר כך הם עייפים, הם לא רוצים לאכול. זה בסדר, כפי מנהג המקום תעשו הרב של הבית כנסת, כפי מה שאומר הרב של הבית כנסת, בסייעתא דשמיא, כך תעשו. אני רוצה רק שנייה, אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, לברך אתכם שיהיה בעזרת השם חודש סיוון, סוף יסורים לנו ולכל עם ישראל, בתחילת ניסים לנו ולכל עם ישראל. שיגלה משיח צאתנו במהרה בימינו אמן, שגם בסביבה יזכו לטוב, ועולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ברבים הלכה כרבים. עכשיו תשאלו את השאלות.